כן. מה שאני רואה... מדריך מכירות בעובר, רגע, אתה לא שנייה. שאם את החסרונות של כל שיטה. לא. יש יתרונות וחסרונות. או שנגיד... לא, אתה בעצם הסברת משהו אחר. אתה בעצם נתת תשובה לשאלה מה לא מלמדים אותו. אוקיי, הוא אומר קודם כל דבר נכון. הוא אומר, תראה, בקורסים למכירות, בדרך כלל כשמלמדים אותך שיטה איך למכור, לא מסבירים לך את החסרונות של השיטה, לא מסבירים לך למה דווקא אם תעשה את זה, זה לא יצליח. כי בזמן, זה כמו נגיד באמנות לחימה, שמלמדים אותך משהו אחד, ולא מסבירים לך, תקשיב, אבל יש מצבים שאתה צריך לעשות הפוך. ואז אם אתה פועל רק בדרך מסוימת, אתה יכול לזה, אתה אומר, לא, עכשיו אתה צריך בדיוק מה שעשית, את הפעולה ההפוכה. אבל עכשיו בזמן אמת, אתה צריך לקלוט, רגע, אני צריך את זה או את זה. אז בדרך כלל בקורסים למכירות יש להם את החוקים שמסבירים לך, המוח לא מבין לא. כל מיני שיטות כאות, או אל תגיד ככה, או תמיד תגיד ככה. שזה לא נכון, כי מצד האמת אתה צריך לדעת להשתמש בהכל, צריך רק צריך לדעת מתי. יש מצבים שאתה צריך לעשות ככה, ויש מצבים שצריך לעשות הפוך. הדרך הכי טובה להצליח במכירות היא, על ידי שתגיד, זה לא משנה מה תגיד. עכשיו צריך רק לדעת מתי להגיד את זה. כל דבר אתה צריך להגיד אותו מתישהו, השאלה מתי. אני, זה, לפי הניסיון שלי, שאני כאילו הביאו לנו כל מיני שבלונות, איך למכור ואיך זה, בתיאוריה יפה. אבל לא, שאלה... אבל דרך אגב זה לא על השאלה שאני שאלתי, כל כך מה שאתה אומר זה נכון, כי בעיקרון כשמלמדים נגיד אנשים, בדרך כלל אנשים שמייעצים באופן כללי, הם לא רואים את ההפך של הדברים, בדרך כלל. ולכן כשמישהו מלמד נגיד הורים, נגיד איך לחנך או כל מיני כאלה, יש לו את השיטה שלו, הוא אומר, זה השיטה, הוא לא רואה, את ההפך, מתי דווקא צריך לעשות את ההפך? בוא נגיד איך לכבוש בחורה, לפעמים אתה צריך לעשות בדיוק הפוך מה שלימדו אותך. עכשיו, אלא מה, שמי ש... עכשיו, בלימוד מקצועי, מלמדים אותך מתי אתה צריך לעשות ככה, מתי צריך לעשות את ההפך, ובמה זה תלוי. אז זהו, שאני שמתי לב שבאמת, מתי נותנים לך מעין טקסט, כאילו, בחירה שבלונה, אבל מה שאתה לא לומד זה מה שאתה צריך בדרך כלל ללמוד לבד. לא, למה לבד? כי לא לימדו אותך, הם לא מלמדים אותך, לא אתה צריך ללמוד לבד. עם הניסיון, למי אתה אומר מה? כי לא לימדו אותך. או איך אתה אומר מה? טוב, רגע, תעצור. אז קודם כל, מה שאמרת זה נכון, תהיתי, מה שאמרת זה נכון, מלמדים אותך מה אתה צריך לעשות, ולא מלמדים אותך מתי אתה צריך לעשות את ההפך. מכניסים לך שבלונות, תעבוד בצורה 1, 2, 3, לא מסבירים לך את החיסרון, למה יש מצבים שאם אתה תעשה את השבלון הזה דווקא ייקשה, ואתה צריך לעשות את ההפך. יפה, אבל זה לא ענה לשאלה שאני שאלתי, כי מה שאמרת זה נכון, ושאלתי שאלה נוספת, איך יכול להיות שבן אדם ילמד את כל השיטה, אף על פי כן יבוא למכור ולא יצליח למכור. מה הדבר המרכזי שלא מלמדים אותך בקורסים למכירות? פרקטיקה. אה? פרקטיקה. למה? מלמדים אותך פרקטיקה, תגיד ככה, תגיד ככה. עושים לך אפילו סימולציות. בוא נלמד אותך איך למכור בסוף. למה? מלמדים אותך, אומרים לך מה אתה רוצה למכור, עושים לך סימולציה, הנה, תמכור לאהוב, מתקנים אותך, תגיד ככה, תגיד ככה, תגיד ככה. בהנחה שאפילו לימדו אותך את מה שצריך באמת לעשות. אז אתה בא לשטח ואתה לא מצליח. כי אתה לא יודע מה הוא, כולם מלמדים אותך מה הוא חושב. ונגיד שהם מלמדים אותך מה הוא חושב. במה תלויה הצלחה של מכירה? הצלחה של מכירה תלויה בשני דברים. מה היא תלויה? גם במוכר וגם בקונה. עכשיו מה זה אומר? זה אומר כזה דבר. אתה יודע מה? מה לא מלמדים במכירות? נסביר לכם. כדי שמכירה תצליח, אתה גם צריך לדעת מה להגיד. שזה אומר מה הוא חושב, מה אתה חושב, מה הוא חושב שאתה חושב, איך לשתול מסרים וכו' וכו'. אבל יש עוד פרט חשוב שהכרחי בשביל שהמכירה תצליח, והיא, או והוא, המצב הרגשי של המוכר בזמן המכירה. המצב הרגשי של המוכר בזמן המכירה. זאת אומרת, לא מספיק לנו אותך מה להגיד, צריך גם להסביר לך מה אתה צריך להרגיש כשאתה אומר את זה. למה? כי אם נגיד לדוגמה יש לך איזה תסביך עם עצמך שאתה נגיד מתבייש לבקש כסף, או שיש לך תסביך עם עצמך שאתה מתבייש למכור מוצר שאתה חושב שהוא לא מושלם, או שיש לך תסביך עם עצמך שאתה מפחד מכישלון, או שיש לך תסביך עם עצמך שאתה מפחד להודות שיש לך חיסרון, או תסביך כזה או אחר, אז לא משנה כמה תלמד מה להגיד ואיך להגיד וזה וזה וזה, אתה לא מצליח להגיד בגלל שיש לך תסביכים רגשיים. עכשיו, ברגע שאתה הולך לקורס למכירות, בדרך כלל, רוב ככל הפוקוס שם נמצא על שיטת המכירה. לא על טיפול פסיכולוגי וטיפול נפשי למוכר. לא מטפלים בנפש שלך. בוא נבין למה לא אמרת לו את זה. בוא נבין מה הדברים בתוכך שגרמו לך להרגיש רע כשהוא ענה לך ככה, איך זה השפיע על המוח שלך. עכשיו לדוגמה, נגיד שאתה נגיד שחקן כדורגל.
בוא נגיד שאתה משחק בזירת הקרב, אז שני הדברים מלמדים אותך, אחד מלמדים לך את הטכניקה, שתיים גם יש לך פסיכולוג צמוד, שיסביר לך, תקשיב, איך חטפת את האגרוף, לא רק מה לעשות בפרקטיקה, אלא גם מה לעשות ברמה הנפשית, איך להתמודד עם הלחץ, איך להתמודד עם המתח, איך להתמודד עם זה, איך להתמודד עם זה. וזה אותו דבר בזמן מכירה. בזמן מכירה כדי להצליח, אתה צריך שני דברים. אתה גם צריך לדעת את הטכניקה. אם הוא אומר ככה, תגיד ככה, הוא אומר להתנגדות כזאת, תגיד ככה, הוא אמר ככה, תגיד ככה. אבל יש גם את הדברים הרגשיים. יש גם את הדברים הרגשיים. למה קשה לך להגיד את זה? למה יותר קל לך להגיד את זה? איזה טיעונים יותר קל לך רגשית להגיד אותם? איזה טיעונים יותר רגשית קל לו לשמוע? למרות שעוד פעם, בטכניקה מה קל לו לשמוע, גם זה למדו אותך. אבל איך אתה מתמודד עם התסביכים שלך? זה רמת על. מה? נכון. אז תגיד, זה כבר לא משפיע על פה, זה משפיע בכלל על כל החיים שלך. אבל זה נכון. מה לעשות שזה נכון? ולכן, באים אליי ספציפית אנשי מכירות, שעל הנייר הם יודעים למכור מאוד טוב, והם אפילו מלמדים אחרים למכור, כמובן, אבל אפילו הם יכולים להסביר למישהו אחר, תמכור, תגיד לו ככה, תעשה ככה, אבל הם לא מצליחים למכור. ולמה? כזה לשם בן אדם מתברר שעוד לא תסביך כזה ותסביך אחר, תסביכים רגשיים, בעיות רגשיות. אם אתה לא תפתור את הבעיות הרגשיות, אתה יכול לדעת איך למכור, אתה יכול לדעת מה אתה צריך להגיד לבחורה, אבל אין לך אומץ להגיד לה את זה. אין, אם אתה אומר לה את זה, קנית אותה. אבל אתה מפחד להגיד לה את זה, למה? ואתה יודע את השיטה. כי יש לך בראש איזה טראומה, כי יש לך איזה חרדה, כי יש לך איזה לחץ, כי יש לך איזה פחד, כי יש לך איזה אמונה, כי יש לך איזה משהו. ובזה לא מטפלים בקורסים של הדרכת מחירות. אף אחד לא יושב איתך על דברים רגשיים. בוא נבדוק מה אתה מרגיש כשאתה אומר. ומאיזה מקום אתה צריך להרגיש, ועל מה אתה צריך לחשוב במוח שלך. אתה צריך לחשוב על החיסרון שלו או על היתרון שלך. צריך לשחוב על חיסרון שלך או על חיסרון שלו. כל מיני בלעוד הסכימה. להגיד שבעצם המוכר לא מבין את השיטה בעצם, שהוא בעצם, אם אתה יודע שצריך להגיד זה לבחורה, אבל אתה בעצם לא באמת חושב שזה מה שאתה צריך להגיד, זה אומר שבעצם... לא, זה אומר שיש לך את המפתחות נגיד, יש לך את המפתחות, אתה רק לא יכול להגיע לדלת. לא, אתה רק לא יודע להגיע לדלת. כאילו, אתה יודע מה אתה צריך להגיד, רק תאילם. כן, אתה יודע, אם אני רק אומר לו את זה, הוא קונה. אבל אפילו לא מצליח להגיד לו. למה אתה לא מצליח להגיד? כי יש לה תסביך רגשי. וצריך לפתור את התסביך הרגשי. ורוב ככה, לא יודע אם זה יותר גרוע, אבל מבית מסוים זה יותר גרוע. כי אם לא הלכת את התסביך הרגשי, היית בטוח בעצמך, גם היית מוכר לו את זה, לא משנה מה היית אומר לו. שזה לא נכון, שזה לא נכון מה שאמרתי עכשיו. כי אם לא הלכת את התסביך רגשי, כנראה שהיית אומר לו דברים נכונים. לא שלא משנה מה היית אומר לו. אני צריך טיפור הרבה בגלל שלא באתי למכור. לא, לא. זה בגלל שאתה דיברת נכון בלי לשים לב שדיברת נכון. בגלל שדיברת, בגלל שבאת במקום טוב, לכן במקרה יצא לך לדבר נכון. כן, כי לא תנאו לב משהו. בוא נראה, איך זה יתפתח, מה יקרה, יקרה. תאר לעצמך, אם היית יודע את כל מה שאתה יודע היום, והיית מנסה למכור לו. אני רק לא יודע למה אני לא עושה את זה לבחורות, שם יש לי מחסומים רגשיים. כי אתה לא רוצה לקנות. או שאתה מפחד. זה לא תחום שלי. טוב, הבנת אדוני? מה לא מלמדים לך בקורס למכירות? איך יש מחסומים רגשיים שבן אדם של תגובות מסוימות שהמכיר מקבל, ואיך להתגבר על התגובות, על התגובות האלה, על המחסומים, על הדברים הרגשיים שהוא מקבל בתוך ה... עכשיו, ולמה לא מלמדים את זה בקורסים למכירות? למה שהוא לא ילמדו אותך? ויש מישהו שרוצה ללמד אותך למכור, למה שהוא לא ילמד אותך? תשובה, כי? לא יודע. כי הוא לא יודע, זה מאוד פשוט. מאיפה הוא יודע? הוא משער שמי שכבר... וגם הוא יודע, אז הוא יודע משהו מסוים, אתה יודע, הוא לא יודע את הפרינציפ. זה כמו שאתה נותן תשובות, שאתה יודע את התשובה, אבל אתה לא יודע למה זה ככה, ואז במילה התשובה מוגבלת. כי מי שבא למכירות, הוא כבר איש למכירות, הוא לא מתמודד... כי אף אחד לא נכנס לתוך, כי אף אחד לא נכנס לתוך המוח של עצמו, התחיל לבדוק למה אני מרגיש ככה, למה חשבתי ככה, מה ככה, מה ככה. מה שאני בא להגיד, שגם בן אדם שיודע למכור על הנייר, למרות שגם לדעת למכור זה לא קל. אתה יכול למכור, אבל השאלה אם אתה יודע למכור. זאת אומרת, אתה יכול למכור, כן, בחרתי. כמה משאבים בזבזת, ואולי יכולת למכור לו בכפול, אולי יכולת למכור לו בחצי מאמץ, שזה בדיוק כמו כמה משאבים בזבזת. אבל בנוסף לכל יכולת שיש לך בעיות רגשיות, כגון לדוגמה פחד מכישלון, כגון לדוגמה חרדה מחרדת דחייה, כגון לדוגמה טראומה ממשהו.
כמו לדוגמה בושה במשהו, כמו לדוגמה פחד להודות במשהו מסוים. ואת זה אתה צריך גם לפתור בשביל למכור טוב. לא רק לדעת מה להגיד, גם לדעת איך אתה יכול להגיד. זה כמו שיש לך מערכת הפעלה מאוד טובה ואין לך מחשב להתקין את זה עליו. אתה צריך גם את המערכת הפעלה וגם את המחשב. כן, זה פה. טוב, הבנו את זה? אתה הבנת את זה, אדוני? אדוני מלומד, הבנת את זה יפה. מה זה אומר לגביך? לגביך זה אומר שכשאתה שואל את עצמך איך אתה יכול למכור, אז תחשוב על שני היבטים. כמו ששאלת קודם, אל תחשוב רק על ההיבט של מה אני צריך להגיד לו. אז צריך לחשוב גם כן, האם באמת אני לא יודע, אני לא יודע טכנית מה להגיד לו, או שיש לי בראש לי לתסביך שבגלל זה אני לא מצליח להגיד לו. הבנת? אל תרוץ ישר ל... אולי אין לי את הטכניקה. אולי יש לי את הטכניקה, אבל פשוט יש איזה בעיה רגשית שאני לא מצליח... שאם אני פותר אותה, אני... איך אתה פותר בעוד... קודם כל צריך לזהות את הבעיה. לזהות, מה הבעיה? בוא נגיד, אין לי בעיה להיכנס לדלת של בית ולמכור לו איזה מוצר לדוגמה, אבל אם כן, אני... כן, אבל זה רק בגלל שאתה לא באמת רוצה למכור את המוצר. אם היית מאוד רוצה למכור את המוצר, וזה העסק שלך, אמרו מחיים לו, אתה נכשל, אתה כישלון, יכול להיות שאתה מפחד למכור את המוצר. זה מה שבאתי, אבל אם אני רואה מישהי בבר ואני רוצה להתחיל איתה, כי אותה אתה באמת רוצה, כי אותה אתה באמת רוצה. אבל אני משהו רוצה. כי אותה אתה באמת רוצה. עכשיו, יש אנשי מחירות לדוגמה, שאם אתה נגיד שקשה לו למכור רגשית, אם אתה תגיד לו, תקשיב,